היו היו פעם שבעה אנשים קטנים ונסיכה יפה אחת. מה זה? זו נערה. הם קמו לחיים ושינו את מהלך ההיסטוריה של האנימציה בקולנוע בסרט האנימציה הארוך הראשון של וולט דיסני, שלגיה ושבעת הגמדים. ועכשיו, בפעם היחידה בתולדות הקולנוע, תוכלו להביא הביתה את הסרט היפה מכולם. נעים מאוד. נעים מאוד, אה? המשעשע מכולם. המפחיד מכולם. המלכה! שלגיה! אני! חייבים להציל אותה! הצטרפו לשלגיה. ישנוני, דוק, ביישני, אליזי, רטנוני, שטיה, ו... אפצ'י. אפצ'י! ותיהנו מהמוזיקה הבלתי נשכחת. מסיפור אהבה. ומהצפייה בסרט האנימציה האהוב ביותר בכל הזמנים. סיפור אמיתי, סיפור אהבה. בקלטות וידאו לתקופה מוגבלת. יצירת המופת המקורית של וולט דיסני, שלגיה ושבעת הגמדים. התעורר! התעורר! אחד מהישגיו הנפלאים של וולט דיסני בתחום האנימציה מגיע לקלטות וידאו. זה אירוע חשוב. זה במבי. הוא קצת מטושטש, נכון? במפר. זה נכון. במבי. סיפור. כל חוויה חדשה היא הרפתקה. ריבר. וכל יצור שהוא פוגש הוא חבר. פרח. אין דבר, הוא יכול לקרוא לי פרח אם הוא רוצה. במבי, הוא גדל, מתאהב ולומד הכל על העולם שמסביבו. זה מסוכן. במבי! בהר פילין, קפצים! ועכשיו הוא מגיע לביתכם יחד עם כמה מהדמויות האהובות ביותר של דיסני. זה כיף! נכון, במבי? הקסם הבלתי נשכח של במבי. שוב נפלת, מה קרה הפעם? היכונו לאירוע של השנה בתחום הוידאו. איך תקראו לו? הם יודעים? סרטו הקלאסי של דיסני, במבי. אסור להחמיץ. בסוף המצאתי בעצמי. בואו והצטרפו לידידיכם אריאל, פלאונדר וסבסטיאן לבילוי יום של כיף מתחת לים. בהרפתקאות חדשות מאוסף בת הים הקטנה של דיסני. או, זה יהיה נהדר, פלאונדר. בקלטת מזל תאומים, ידיה של אריאל מלאות עבודה. אריאל, להיות שמרטף זו עבודה קשה. אני יודע איך לטפל בתינוקות. גם אתם תצחקו ותהנו כפל כפליים. This is the life, this is the life. Music and partying. אין לי בעיה. אחר כך, בידידים למרות הכל, מתעוררות בעיות בממלכה. עד שאריאל מחזירה את השלום על כנו. בתוך ליבם בני אטלנטיקה אוהבים זה את זה. In harmony, harmony. הצטרפו לשעשוע מתחת לים בקלטות הווידאו החדשות והמרתקות מסדרת בת הים הקטנה של דיסני.